אמירה, אמירה, את חייבת לתת לי פה פוש חזק על הליהוק. כן, אני ראיתי מה ששלחתי בצהריים, אבל לצערי לתוכנית קוראים The Talent, ולא The פח השפעה ואנשים שאמירה מצאה בשיטוט מקרי בדיזינגוף סנטר. כן, דחוף. בסדר, מרגשים, שידעו גם לשיר, זה לא מאסטר שף פה. אמירה, אני חייבת לנתק, הבת שלי נכנסה, תשלחי לי את מה שיש לך, ביי. אימא. מה זה הריח הזה? הטבע, האחו, עם האדמה. האחו, את יודעת, זה משולל לב. מה, איפה אבא? האמת שהקפיצו אותו לניתוח מעקפים ממש דחוף. טוב, תמיד יש ניתוח מעקפים דחוף באיכילוב. לא, תראי אותך, את אפילו יותר יפה מפעם שעברה. שיט, נו, אני חייבת לענות לזה. טוב, תתארגני פה בינתיים. אבי ניר, לא מרפא. כן, אבי. ברור זה פח אשפה. אני הרגע סיימתי להקיא. כן, כן, כן. אמירה שולחת לא, תגידי לי, את, אני מגזימה? הדרישות שלי גבוהות מדי? זה היה נורמלי הדבר הזה עכשיו? זה רק אני מדממת פה מהעיניים? האמת שזה באמת היה אודישן ממש הכי מזוויע שראיתי בחיים שלי. את מבינה? אני לא עומדת בזה. טוב, די, ריקי, די להיות מרוכזת בעצמך. הבת היפה שלך באה לבקר אותך. ספרי קצת מה איתך. איך את ואבא מסתדרים שם? בסדר גמור, אבא מבשלה. אני מכבסת. ובערב אנחנו רואים סדרות. אבא מבשל? כן, כן. אני רואה שהטבע עושה לו טוב. מה אני אגיד לך? העיקר שלכל אחד טוב איפשהו. מתאים לך מורווה, מתאים לך מורווה. בסדר, גם הסוסים צריכים חברה. מה קורה? מה קורה? לפני שבוע הייתי אומרת לך דבר כזה, היית עושה לי פרצופים שנתיים. אני מהרגע הראשון ראיתי שאת במצב רוח טוב. ספרי לי. דברי או שאני שמה את הזייפן הזה עוד פעם. מה? כלום, אין שום דבר. ואיך קוראים לשום דבר המיוחד הזה? מאמי, אני אולי לא אם השנה, אוקיי? אבל דבר אחד אני יודעת לזהות. כשהבת שלי מאוהבת. זה חוסן הזה? לא, זה לא החוסן הזה. אז מי זה? וזהו, האמת שהוא הדבר הכי מתוק שנחת אי פעם במשולי לב. וואו, מי היה מאמין? פתח תקווה. פתח תקווה. לא, תראי אותך, מאמי שלי. שנייה, רגע. כן, אמירה, מה קורה? לא נכנסה שבת? את לא מסורתית? טוב, אני אסתכל עכשיו. ביי. לא, זה לא אמיתי מה שהם שולחים לי. את יודעת, אימא? גילי שר ממש יפה. היפה שלי. אם היה לי שקל על כל המלצה של מישהו, על אח שלו, אחיין שלו, שכן שלו ששר יפה, למה אי אפשר לייצר מישהו כמו שאני רוצה? באמת, לייצר, במעבדה, לייצר לי כוכב פופ מושלם. מה הבעיה?